שלום לכולם, היום אנחנו נראה לכם פס שקעים N12, 12 שקעים ישראלים שאנחנו רואים פה, מורכבים מ-6 ו-6, הם מנותרים, יש לנו תצוגה של מתח ושל זרם, חשוב מאוד במסדים של תקשורת שמחוברים שרתים, לראות שאנחנו לא עוברים את ההספק של השרתים ואז החצי אוטומט יקפוץ. יש לנו פה חצי אוטומט, לכל שישייה יש לנו חצי אוטומט. הוא מוזן מכבל 6 מילימטר, גמיש, עם שקע סיקון 32 אמפר. יש לו אוזניות לכלייה, בסדר? ואפשר לתלות אותו בצורה כזאת בארון.